יקיריי, העבירות שבין אדם לחברו הן מאוד חמורות. עבירות שבין אדם לחברו מאוד קשה לתקן אותן. עם הקדוש ברוך הוא אפשר בקלות להסתדר. הוא אבא. אבל אדם שעושה עבירות שבין אדם לחברו הוא בבעיה חמורה. בית המקדש נחרב בגלל הבושות שהיו בקמצא לבר קמצא, והקדוש ברוך החליט, מחסלים את בית המקדש. אני רוצה לספר לחבריי סיפור. בישיבה למד תלמיד ושאל שאלה מאוד יפה את המגיד שיעור שלו. שאלה מאוד יפה. המגיד שיעור לא התעמק הרבה. וכששמע את השאלה הוא אמר, השאלה היא שאלה של שטות. הבחור מאוד נשבר מזה. מה זאת אומרת? הוא התאמץ ושאל מאוד יפה. הוא מאוד נשבר. מגיד שיעור לא שם לב, ואמר לו, אתה לא שאלת כלום, ממשיך הלאה. התלמידים ראו וסברו שהמגיד שיעור לא צודק. הם סברו שצודק, צודק הבחור. והם ראו שמאוד שבור, הוא העליב אותו בפני כולם. הנה רבי אליעזר בא, צריכים להמתין עד שיבוא ולקבל אותו בברכה, תסלחו לי, ייקח עוד דקה אחת עד שבוא רבי אליעזר. רבי אלי יקירנו, מחכים לך, נתחיל עוד פעם לכבודך. רבי אליעזר יקירנו, שם בבקשה, צריכים אותך לנשק, תשגיח. היה תלמיד ששאל שאלה מאוד יפה את הרב שלו, את המגיד שיעור. ומשום מה, המגיד שיעור לא התעמק הרבה, ועשה ככה, ביטל את דבריו. הבחור מאוד נשבר. התלמידים סברו שהתלמיד צודק, והמגיד שיעור לא צודק. מה עשו? הלכו לראש הישיבה. ואמרו לו, רבי, נדמה לנו שהמגיד שיעור לא צדק. ונראה לנו שהבחור כן צדק. וראש הישיבה והמגיד שיעור דחה את דבריו, ומאוד שבור, באנו בבקשה שתפייס את הבחור. ראש הישיבה קרא לבחור ושאל אותו, מה שאלת? הוא אמר, זה בזה שאלתי. אמר לו ראש הישיבה, שאלת מאוד יפה. אני אתן לך את פרס. מה הפרס? ספר יפה עם הקדשה, ואני אציין שאתה בחור מצוין. ומה עשה עוד ראש? זה היה טוב אם היה עושה את זה בלבד. אבל עשה עוד משהו. הוא הטיל את המשימה על המגיד שיעור שלו, שהוא חייב לתת ברבים את המתנה לתלמיד ולהגיד שהוא שאל טוב. זה נקרא השנד לינוז. איך אומרים בעברית? סינטור באף הוא עשה לו. ופה התחיל הוויכוח. היו תלמידי חכמים שאמרו שהוא עשה טוב מאוד, ראש הישיבה. והיו כאלה שאמרו שהוא לא עשה טוב. מה שרומם את התלמיד, ברכה על ראשו. אבל מה שהוא עשה לו כזה מין תרגיל, שהרב שלו, שביטל את דבריו, הוא חייב לתת את הפרס, פה הוא כבר לא עשה טוב. היה ויכוח. שלחו לי את השאלה, שאנחנו פה נכריע האם התנהג ראש הישיבה כדין או לא כדין. מה אתה אומר יקירי? לא כדין. לא כדין. זה מוריד את הערך של הרבה לפני התלמידים, כבר איך הסתכלו על המגיד השיעור? כן, יש פה טענה. הוא מוריד את הערך לפני התלמידים, איך הם הסתכלו על השיעור. יש עוד מישהו שרוצה עוד משהו להגיד? הוא התנהג כדין. הוא התנהג כדין, למה יוסי? יפה, יפה יוסי. יש עוד מישהו שרוצה להגיד משהו? עכשיו תראו, בתורה יש סברה כזו ויש סברה כזו, צריכים דוקומנטים, ראיות. אז כך, אם אנחנו נחפש
ראיות בתורה, מגיד שיעור, לא נמצא את זה. נחפש מהיום עד מוחתיים. צריכים רק למצוא דברים שהם דומים, ועל פי הדברים הדומים ניתן להקיש, אבל למצוא ממש אי אפשר. אז אני אגיד לכם מה מצאתי דבר דומה. בפרשת פנחס כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי על בני ישראל וקנו את קנאתי ולא חילית את בני ישראל. לכן אמור תגיד לו, הנני נותן את בריתי שלום. הקדוש ברוך הוא לא אמר לפנחס. הקדוש ברוך הוא יכול גם להגיד לו, פנחס תשמע מה שאני אומר לך. פנחס נובי, הוא אליהו הנביא, אליהו הנביא, אליהו התיש, במי זה? זה פנחס. לא, איתו לא דיבר, רק עם מי הוא דיבר הקדוש ברוך הוא, עם מוישה. ואמר, מוישה, מוישה, אתה תגיד לו, למה? את השאלה הזו הוא שואל הנציב מוולוז'ה. והוא אומר שהוא שאל את השאלה את חותנו, רבי צלם מוולוז'ין. רבי צלם מוולוז'ין היה בן של רב חיים מוולוז'ין, אבי הישיבות בעולם, גדול הדורות. רבי צלם מוולוז'ין הוא היה חותנו של הנציב. אומר הנציב שהוא שאל את שעת השוור שלו, את חמיב, ואמר לו, אני אתן לך משל למה הדבר דומה. הייתה מלחמה. יצא מפקד, קצין בכיר, לקרב. באמצע הקרב הוא איבד את העשתונות. מה יש? הוא חשב שהאויב נמצא רק פה. פתאום הוא רואה שיש לו עוד אויב, מאחורנית. הוא לא יודע מה לעשות. מה עושים עם החיינים שלו, לכאן או לכאן? לא יודעים מה לעשות, לא יודעים. אז בימים הקדמונים לא אין טלפונים, אין טלגרמות, הוא עומד לבד. עם החיילים שלו, ולא יודע מה לעשות, איבד את העשתונות. ניגש אליו חייל פשוט, ואמר לו, אדוני הקצין, אני אתן לך עיצה, בוא נשלח כמה באמצע הלילה, קבוצת חיילים, והם יראו משם על האויב, פה ופה ופה, וגם מפה נשלח כמה, אז האויב יתבלבל והוא יברח. העיצה מצא חן, בעיני המפקד, ומיד ביצע באותו לילה, להוריד מיד, חבורה של חיילים שירו פה על האויב פה, וחבורה מכאן, מכאן ומכאן, והאויב התבלבל וברח, הם ניצחו במלחמה. הדברים האלו הגיעו לפני המלך. המלך שמע על כל המאורע הזה. אמר המלך, לחייל מגיע מדליה, הוא גיבור המלחמה. הוא יקבל את הפרס הכי גדול שיש במדינה. אבל את הפרס הזה יביא לו שר הצבא. הקצין, הוא יביא לו את זה, למה? כיוון שהקצין התבלבל, וזה אסור. לקצין אסור להתבלבל, קצין חייב לדעת מה עליו לעשות, אין להתבלבל. אז מאחר והקצין התבלבל, אני אטיל עליו כזה מנזיפה קטנה. הוא יהיה זה שייתן לו את הפרס. שכולם ידעו שבמקום שהמלך נותן, הוא ייתן. כולם ידעו שהוא חטא. מה הוא חטא? אסור. לקצין בקרב אסור להתבלבל, להחזיק ראש ממונה בקודש ברוך הוא. אומר רבי צלם מוולוז'ין, מוישה רבנו, קשה להוציא את זה מהפה, מוישה רבנו פה קצת, כשהיה בעיה הזו של בנות מדיין, הוא קצת, הוא לא ידע מה לעשות, התחיל לבכות. עד שניגש אליו פנחס, רבי מה אתה בוכה? לימדת אותנו, קנאים פוגעים בו. אמר לו, אתה אמרת את זה, אתה את פרוונקה, אתה תשלח את זה, תיקח את ה... הלך ורץ והרג בשבית חמתי. אז אומר הנציב, קצת תלונה הייתה פה גם על משה רבנו. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, מוישה רבנו, אתה תיתן את הפרס. כדי להודיע לכולם שאתה פה קצת אשם. איך זה שאתה איבדת את העשתונות? איך זה שלא ידעת מה לעשות? בקיצור, זה הסיפור שלנו. לכאורה כתוב פה, שמותר לבייש ולתת קצת הערה ונזיפה לקצין הזה שטעה, או במילים אחרות למשה רבינו. אז לכאורה מותר גם פה אצלנו לתת את קצת הנזיפה למי? לתמיד, לרבי הזה. על מה שאתה אמרת, מה השם שלך הראשון יקירי? רב שמשון. על רב שמשון בכל זאת צודק. כבודו של משה רבינו לא נפגם. איך אומר הרמב״ם? מבחר המין האנושי בעולם זה משה רבינו.
המין האנושי, הקדוש ברוך אמר נעשה אדם, מי זה הבחיר? זה מוישה רבנו. כבודו לא נפגם. לכן לא קרה שום דבר אם הקדוש ברוך הוא קצת נזב פה. אבל רב שמנהל כיתה, והוא מבזה אותו ראש הישיבה, יורד קרנו בין התלמידים, ואני סובר כמו רב שמשון. כך אני חושב. אתה כל כך אוהב את האלוקים, שאתה גם אומר עליי דברים טובים. אתה את האלוקים אתה אוהב, זה אני יודע. עכשיו אני רוצה לספר עוד משהו. יש בן אדם בעולם התורה, שהוא הצליח למעלה ממשוער. דיינו, אין לו כאלה כישרונות גדולים כמו שהוא הצליח. ורציתי לדעת, מה הסיבה של הסייעתא דשמיא, של אותו תלמיד חכם, שמעפיל עד גדולי הגדולים. לא ידעתי. פעם הלכתי איתו בכל המועד סוכס, מהבית הכנסת הביתה. חשבתי, עכשיו זו הזדמנות. אמרתי לו, רבי, אולי תגיד לי, מה היה איתך בימי צעירותך? לא שאלתי אותו, מה אתה יודע? מה, תספר לי משהו מימי הצעירותך. אז הוא אמר, בוא אספר לך משהו. אני למדתי בישיבה מהגדולים, מהגדולות ביותר בעולם. מאות תלמידים. הרבי, שהראש הישיבה אמר שיעור, ואני הצבעתי, רבי, קשה לי עליך, משם. הרבי פתר אותי בשתי מילים, לא הבנתי. הוא משיך, שאלתי אותו, רבי, אבל... הוא שוב השיב לי, בקצרה. פעם שלישית, אז הוא אמר, טיפש אחד. לא אמר טיפש אחד. אתם מה שהוא אמר? מתבייש להגיד, אידיוט אחד. תשתוק. אומר התלמיד הזה, כולם קמו לכיסאות, לראות מי זה האידיוט הגדול הזה. כולם, אתם רואים שאין לזה החמוד, איך קוראים לך בובלה? הוא לא רוצה להגיד, הוא צוחק איתי. לא, לא מתבייש, הוא צוחק יחד איתי. כולם קמו לכיסאות. אומר לי אותו רב, אם היה שם קבר, הייתי נכנס לקבר, רק לא היה. אומר לי, אתה אותו חבר, אותו תלמיד חכם, השיעור נסתיים, ואני הרגשתי שפגעתי ברב אולי, עליתי לו על העצבים, אז פסעתי לקראתו לבקש מחילה. הרב ראה את זה. הוא נתן, הרב הזה מדבר אחד מגדוי לישראל בשורה א', הוא נתן דפיקה בשולחן, ואמר, רבותיי, אני מבקש מחילה מהתלמיד, וגם בירך אותו. או, אמרתי, אכן לא יודע הדבר, אני כבר יודע למה הוא גדל כל כך. אחרי כאלה בושות, ועוד הלך לבקש מחילה מהרבא, והרבא נתן דפיקה, רבותיי, אני מבקש מחילה, ובירך אותו, הוא כבר יהיה מהשורה הראשונה באומה היהודית. אני סיפרתי את זה, והתלמידים אמרו לי, זה כיתרו קצת על הרבא. איך ראש ישיבה אמר לו את זה? אז אני קראתי לפניהם דברי הראש בנדרים דף חף ב', שם כתוב דרך הרב להקפיד על התלמיד אם הוא מטריח אותו הרבה.
זאת אומרת, התורה יש. התורה זה לא לימוד מתמטיקה, זה לא היסטוריה, זה אש. הרב מדבר, זה אש. אם נותנים מפוח, פומפ, אז האש זורק חזרה מעלומה. צריכים להתכונן לכך. אז לכן על הרב אין תלונות. אבל הווה מתאבק בעבר רגליהם. לפעמים צריכים להתאבק ולקבל קצת אבק על הראש. זה הסיפור, ואנחנו מסיימים. מה הסיום שלנו? אני רציתי להוכיח מדברי הנציב שראש הישיבה עשה טוב, אבל שמשון צודק, ואני גם כן חושב כמוהו, להוריד את כבודו של משה רבינו אי אפשר. זה אדם שהרמב״ם כתב עליו את הפוסוק הנוירו הזה, בחיר המין האנושי, אבל הרב, אז אני עדיין מסופק אם עשה טוב או לא.